הולכים לעשות אימון פילאטיס ללא אביזרים. קחו מזרן רך, שטיח, קרית אם תצטרכו, בקבוק מים, ויאללה, אנחנו מתחילים. ניקח את הרגליים בפיסוק במרכז המזרן. אנחנו עומדים כשהאצבעות של הרגליים פונות קצת החוצה, הברכיים החוצה. ניקח שאיפה ונביא את הידיים מעל הראש. בהוצאת אוויר נביא את הידיים אל הלב, נתחיל לרכך קצת את הברכיים, את הצוואר, את הכתפיים, ידיים עולות ולשחרר. שאיפה דרך האף, הידיים עולות. אל תוותרו על החלק הזה, אנחנו קצת מרגילים את הגוף לנשום ארוך, להוציא אוויר דרך הפה. שאיפה גדולה. נמשיך לשקוע גם עם הישבן. אז אנחנו לוקחים את הברכיים הצידה, את הישבן למטה בין הרגליים, ועולים למעלה עם הידיים. שוב שאיפה, ידיים אל הלב, לשבת נמוך, עשו אפילו יותר נמוך מקו הברך, שימו לב שהברך לא עוברת את קו האצבעות, שבו נמוך, מחממים את המפרקים הגדולים, הכתפיים, הברכיים, הירכיים, עוד פעם אחת. בואו נשחרר את הידיים לצדדים ונשלח את יד שמאל שמאלה. כל הגוף נוטה שמאלה מהישבן ועד את קצות האצבעות. אנחנו ממשיכים לפתוח את הצד הימני של הגוף, ואז יד שמאל, יד ימין, מצטרפת ליד שמאל. בואו ננסה למשוך את כל הגוף ימינה, שמאלה, סליחה. לוקחים את זה עוד טיפה הצידה. מצוין, שימו לב, יד שמאל עכשיו דוחפת אחורה ויד ימין ממשיכה לרדת. אנחנו עם המבט אל המזרן, אז קחו רגע, תסתכלו על כף הרגל השמאלית שלכם, שילחו את הידיים קצת יותר גבוה, ואז אנחנו לוקחים שאיפה ובהוצאת אוויר יד ימין רוצה להגיע לקרסול שמאל, ויד שמאל עכשיו מסתובבת לתקרה. אנחנו מסובבים את כף היד לכיוון התקרה ומפתלים טוב טוב את הגב מחוליות העורף ועד לחוליות עצם הזנב. בואו נפתח את זה עוד רגע. ניקח שאיפה ובהוצאת אוויר נשים את שתי ידיים עכשיו על קרסול שמאל ונכפוף את רגל ימין. אז נוצרת לנו מין כזה משקולת עכשיו על צד ימין, ואנחנו יכולים לקחת את הראש קצת יותר קרוב לברך שמאל. אז תנסו את הטוויסט הזה להמשיך, אבל אנחנו במתיחה בעצם של הרגל השמאלית. בואו נעמיק את זה קצת יותר, אפשר לכפוף טיפה את רגל ימין. מצוין. בואו ניישר את שתי הרגליים וניתן לגוף להתמרכז. עכשיו אנחנו עם הראש למטה, הכל רפוי, מעצם הזנב אתם בעצם תלויים. תנו לכוח הכבידה להשפיע לכם על חוליות העורף, שחררו את המבט אל בין הרגליים, אין צורך להסתכל על המסך, פשוט שחררו את הגוף. תחשבו שכל היום אתם בכיוון ההפוך של כוח הכבידה, אז תאפשרו לכוח הכבידה הזה לעזור קצת לחוליות להתרחק זו מזו, לרווח בין הדיסקים, ממש להרפות, להזרים דם על הראש. מצוין. בואו נכפוף את הברכיים, נביט קדימה ונתחיל לעלות עם גב ארוך. עכשיו אנחנו נשארים עם הגב הארוך, עולים עם הידיים לצידי הגוף ולוקחים את יד ימין ימינה. שוב, אנחנו מתחילים עם ההטייה הזו, עם הכפיפה בעמוד השדרה, כפיפה צידית. יד ימין רוצה להגיע ימינה, עדיין האצבעות שלכם פונות קדימה וקצת החוצה, אצבעות הרגליים. אנחנו מצרפים את יד שמאל לכל ההטייה הזאת, זה יוצר עוד טיפה כוח של הבטן. בואו נמשיך להטות את זה, ועוד טיפה, ועוד טיפה. עכשיו יד ימין מתחילה ללכת לכיוון התקרה מאחוריכם, ויד שמאל ממשיכה את קו הגב. אז יש לכם פה גב שולחן, הידיים ממשיכות את השולחן הזה,
והסנטר קרוב לחזה, אני לא רוצה שכאב הצוואר, העורף. בואו נמשיך ונרד קצת יותר נמוך, שתי הרגליים עדיין ישרות, הידיים עדיין ישרות, ממשיכות זו את זו. קחו אוויר ובהוצאת אוויר נשלח את יד שמאל, כף יד שמאל לקרסול ימין, ויד ימין מסתובבת לכיוון התקרה. נוצר פה ביטול חשוב מאוד. אופה, תאפשרו לו לקרות. פשוט תנו לזה לפתל, ישרו את שתי הרגליים בינתיים. כמובן שאם קשה ליישר אפשר גם קצת לכפוף, אבל תעשו מאמץ לנסות. נפתח את זה עוד טיפה עם יד ימין לתקרה, ואז נשלח את שתי הידיים אל קרסול ימין, ונכפוף לאט לאט את ברך שמאל, נתחיל להישען שמאלה, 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 ואז המצח מתקרב אל הירך הימנית, ואנחנו מרגישים את המתיחה בשרירים הפנימיים של הירך. גם מאחורה, נסו להגיע לסף המתיחה. אוקיי, בואו ניישר שוב את שתי הרגליים וניתן לראש להתמרכז למטה. קחו את הידיים על המזרן, אם אתם לא מגיעים למזרן אז שימו את הידיים על הרגליים. ניקח שאיפה ונתחיל לכפוף מעט את הברכיים. קרבו את הירך אל הבטן, לגעת עם הירך בבטן או בצלעות וליישר. אם אתם עם הידיים על הרצפה אז תישארו עם, עם הידיים על הרצפה גם כשאתם מיישרים. בואו ניקח שאיפה, נכפוף את שתי הברכיים ובהוצאת אוויר ליישר. כל פעם שאנחנו כופפים אנחנו לוקחים אוויר, מיישרים אל המתיחה בהוצאת אוויר. עוד פעם אחת, שאיפה ונשיפה. מצוין. נשלח את הידיים מאחורי הגב, שלבו את האצבעות ותמשכו את הידיים למעלה. אנחנו מסיימים את החימום ויורדים למזרן. נמתח קצת את הכתפיים, נעשה קצת כן עם הראש. תנסו לקרב את הכתפיים זו לזו מאחורי הגב. כן עם הראש, לא עם הראש, שחררו הכל ונשמוט את הידיים למטה. מצוין. כופפים את שתי הברכיים, מבט קדימה עכשיו אליי, פותחים את הרגליים קצת יותר גדול, אוקיי, בצורה שמאפשרת לכם עדיין להיות יציבים, אבל הרגליים, הידיים יכולות להגיע לרצפה. בואו נצעד לכיוון כף רגל שמאל, צועדים אליה, ועכשיו סובבו את שתי הרגליים לכיוון שמאל. אנחנו במכרה, אז יש לנו פה כפיפה בברך שמאל, ישור של רגל ימין, ובואו ננתק את הידיים מהמזרן, ממש כמו בלנץ'. אנחנו ניקח שאיפה, הידיים יעלו, נסו להביא את הידיים בצידי האוזניים ולפתוח קצת את בית החזה, ובהוצאת אוויר אני שולחת את הברך הימנית קצת יותר קרוב לרצפה ופותחת את המרפקים בצדי הגוף. שאיפה, תעלו למעלה, לדחוף גם מהרגל השמאלית, ואז המרפקים נפתחים תוך כדי שאתם יורדים קצת יותר קרוב אל המזרן למתיחה. שאיפה למעלה, נשיפה, תפתחו את בית החזה, עוד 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 לפתוח, עוד פעם אחת, שאיפה, נשיפה, לפתוח את הידיים, את הכתפיים, את החזה, ואז שימו את היד, את שתי הידיים בצידי כף רגל שמאל. אתם מרגישים את המתיחה מאחור ברגל הימנית, וזה בסדר. בואו נצוף קצת. אני לוקחת את האצבעות של רגל ימין ומנדנדת אותם קצת קדימה ואחורה. אז נוצר לי פוינט ופלקס. פוינט ופלקס. תרגישו איך זה מחמם את הרגל הימנית. עוד 4, 3, אם קשה אפשר להניח את הברך ולנוח. 2, עוד 1. מצוין. בואו ניישר את רגל שמאל. אם צריך, מצמצמים את המרווח בין הרגליים. עכשיו רגל שמאל ישרה, זה דורש מכם יציבות וגם גמישות. אם אתם לא מגיעים עם הידיים לרצפה,
אז שימו את הידיים על שתי קריות בצדי הרגל, או שתשימו את הידיים על הרגל, זה ידרוש קצת יותר יציבות. נסו ליישר כמה שניתן את הרגל השמאלית ולהביא את המצח כמה שיותר קרוב אל הברך. רגע אחד נשאר כאן ונכפוף שוב את הברך השמאלית. אנחנו עם הברך כפופה, כפות הידיים בצידי הרגל, ונשלח את הרגל מלמטה למעלה. לא תמיד זה הולך חלק, אז צריך לקחת את זה בכמה שלבים. למעלה אנחנו בעצם בפירמידה עם רגל אחת למעלה, עם ארבסק. נחכה לכם שתגיעו לתנוחה, רגל שמאל למעלה, ועכשיו ברך שמאל מתחת לבית החזה, תשחילו אותה שם, אנחנו במעין פלנק, דוחפים את הרגל חזרה למעלה, שאיפה, קחו את הברך מתחת לבטן ולמעלה, ארבסק, עוד פעמיים, פנימה, החוצה, שוב פנימה והחוצה. כל הכבוד, תישארו רגע בפתיחה של הירך כמה שניתן. מצוין, בואו נניח את הברך השמאלית, הברך שעלתה למעלה כל הזמן, ושימו את המרפקים. אוקיי? רגל ימין שלכם עכשיו היא ישרה מאחור, מרפקים על המזרן, אנחנו במעין עמידת 6 על האמות, ורגל ימין שלכם כבר יוצאת למעלה. אוקיי? אנחנו ממשיכים ישר עם תרגיל אחר. אנחנו שולחים ברגל מתוחה את הרגל הימנית למעלה, ונוגעים במזרן עם גב הרגל. עולים בקו ישר למעלה ויורדים לאט. אנחנו עומדים כאן על טווחי התנועה, אז תנסו לעלות כמה שניתן גבוה, מבלי להפעיל את הקשת התחתונה בגב יותר מדי. עולים ויורדים, עוד 4 ו-3. את הברך הימנית, מניחה אותה קרוב לרגל שמאל ומיד מוציאה אותה החוצה, קצת כמו כלב עושה ביבי. סוגרים את הברכיים ואז מיישרים שוב את רגל ימין, ושוב כופפים אותה קרוב לבטן ופותחים הצידה, שוב מחזירים ומיישרים. תחשבו שאתם דוחפים משהו מאחורי הגוף, פותחים למעלה והצידה, ואז מיישרים אחורה ולמעלה. אוקיי? שימו לב, אתם תתחילו להרגיש את הרגל השמאלית שלכם עובדת, הרגל שעומדת על הרצפה היא המייצבת, אז אתם אמורים להרגיש אותה עובדת. עוד פעם אחת, יופי, פעם אחרונה. בואו נשאר עם הרגל לאחור, קטנים למעלה. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. יופי. שימו לב, אני נותנת לרגל הימנית להחליק מאחוריי, והישבן הימני, שמאלי, סורי, נוגע במזרן. אז עכשיו אני יושבת ממש על ישבן שמאל. זה הישבן שעבד יותר חזק, דווקא הישבן שהיה למטה. אנחנו מרחיקים קצת את הקרסול השמאלי, לוקחים שאיפה, מעריכים את הגב ואז נמתחים, הידיים קדימה. המטרה פה היא למתוח את הישבן השמאלי. אוקיי? אז אם אתם לא מרגישים את זה, אולי צריך להרחיק יותר את כף הרגל מהגוף. אפשר להניח את הראש. שזה יסתדר לכם בדיוק כמו שחשבתי, אבל אם לא, קחו שנייה להתארגן, רגל שמאל כפופה, רגל ימין ישרה, ואנחנו ממשיכים. אוקיי.
עכשיו בואו נשלח את היד הימנית אל כף רגל ימין, יד שמאל מאחוריה, מעל הראש. תנו לצד השמאלי של הגוף לקבל סטרץ' טוב. עוד טיפה. ימינה, ימינה, ימינה. צוין. נפתח את המרפק. נניח את המרפק השמאלית על המזרן. עכשיו, מי שרוצה לעשות את זה קשה יותר, תישארו על כף היד. אתם רוצים את זה בינוני, שימו מרפק, רוצים את זה ממש קל, תשכבו על הצד השמאלי של הגוף. אני עושה את זה בגרסה בינונית היום, מרפק על המזרן. אוקיי, אני מרימה את הרגל בקו הגוף, ממש בקו של המותן. הקרסול הולך אחורה, רגל ישרה, פלקס אחורה, פוינט, קדימה, רגל ימין, נותנת פוינט. קיק לאחור, פוינט קירה קדימה, קיק אחורה, פוינט ופלקס. שוב, אם מרגישים לא נעים במנח הזה, אפשר לשכב על צד שמאל, ואם אתם רוצים את זה קשה יותר, תעשו את זה על כף היד השמאלית. יופי. עוד ארבע, אחורה, לקחת אוויר, להוציא אוויר רגל קדימה. שלוש, שתיים, עוד אחד, מצוין. בואו נשאר עם הרגל מאחור, אבל נכפוף אותה, ותרימו את הברך עשר קטנים. עשר, תשע, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת. בואו ניישר את הרגל קדימה, וגם כאן נרים את הרגל. עשר, תשע, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת. מצוין, בואו ננסה להרים את הרגל, קחו את הקרסול ושלחו את הברך לאחור. אז אנחנו עכשיו במתיחה של הארבע ראשי, תכף אנחנו עוברים למתוח את הישבן שבטח הרגשתם. עקב ימין לטוזיק ימין ונשלח את הברך הימנית עוד טיפה לאחור. עכשיו בואו נניח את כף הרגל הימנית ממש מול הברך השמאלית, אבל שימו לב שאתם עם כף הרגל ניצבת לרצפה, על הרצפה. עכשיו, כדי להרגיש את המתיחה בישבן, אנחנו חייבים ליישר את עמוד השדרה, להזדקף כמה שניתן, ורק אז לדחוף עם יד ימין את ברך ימין רחוק ממכם, שתרגישו את הפתיחה הזאת של שרירי הגלוטאוס, גם המידיוס וגם המקסימוס, כל השרירים של הישבן. דחיפה. מצוין. אוקיי, תישארו ככה, איך שאתם. אני רק נותנת ליד השמאלית שלי להתפרס על המזרן. ועליה גם יד ימין. שימו לב, אנחנו ניקח אוויר, ובהוצאת אוויר נפתח את כף היד הימנית וניתן לה לפתל במעגל. אז יש לי עכשיו 180 מעלות בין הרגליים, ואת הברך הימנית אני מנסה להפיל עוד שמאלה. אם בא לכם, אפשר אפילו ליישר את כף, את הברך הימנית לכף יד שמאל. אבל זה לא חובה. אוקיי. בואו ניקח שאיפה גדולה, ובהוצאת אוויר אני חוזרת דרך הצד לישיבה. מצוין. על הברכיים. ניקח רגל אחת. הופה. אנחנו חוזרים לפיסוק. רגל שנייה. ובואו רגע נתייצב בפיסוק גדול. תרגישו את ההבדלים בין הרגליים, נתחיל לצעוד לכיוון קרסול ימין, עוברים לצד השני הכל. אז בואו נסובב את שתי כפות הרגליים לכיוון ימין, ושימו לב שהמכרה, הפתיחה של הירך יכול להחזיק אתכם שם באוויר, אז אם צריך לצמצם קצת, ואת ברך ימין נכפוף, כך שהברך תהיה בדיוק מעל העקב, ואז אנחנו מתחילים להתנתק. יופי, אפשר להתייצב כאן. עכשיו בואו ניקח שאיפה,
הופה, בואו ניקח שאיפה, הידיים עולות בצידי האוזניים, ובהוצאת אוויר אני שולחת את המרפקים כמה שאפשר אחורה, לפתוח ולרווח את הצלעות ואת את הברך השמאלית למטה. שאיפה למעלה. אפשר גם לדחוף וליישר את רגל ימין, אבל לא חייב. קחו את זה אחורה עם החזה ולמעלה. יורדים, שאיפה, עולים, נשיפה. עיקר להמשיך לנשום. עוד שלוש. בתוך הפתיחה הזאת נפתח עוד קצת את החזה. מצוין. ושימו את הידיים בצידי הכף רגל הימנית. אוקיי, אני יודעת שהרגליים כבר רוצות לנוח, אבל בואו ניתן רגע ניעות קדימה, ניעות אחורה. קדימה ואחורה, תכף ניתן מנוחה. פלקס בכף הרגל השמאלית, פוינט, פלקס, פוינט, פלקס. אצבעות רגל שמאל ועל כף הרגל הימנית, שולחים את רגל ימין למעלה, לארבסק. קחו את הזמן, תמצאו את הדרך לשם, רגע, תגיעו בבטחה. רגל ימין למעלה, רגל שמאל יציבה על המזרן, בואו נשלח את ברך ימין אל מתחת לבטן, כשאנחנו עוברים למעין מנח של פלנק, לוקחים אוויר ובהוצאת אוויר לוחצים רגל כמה שיותר גבוה. עוד ארבע, לוקחים אוויר, עושים אוויר למעלה. שלוש, קחו את הזמן אם צריך לאט, אבל לא למהר. שניים, פנימה, החוצה. עוד אחד, לדחוף למעלה, להישאר שם לרגע, ואז בואו נניח את הברך הימנית על המזרן ונניח את המרפקים בתנוחה של כמו עמידת שש, כאשר הרגל השמאלית כבר ישרה ומוכנה לתרגיל הבא מאחורינו. תתייצבו שם, הברך הימנית צריכה להיות מתחת לישבן ולא מתחת לבטן. אוקיי, אז רגל שמאל ישרה מתוחה, אנחנו עולים יורדים לאט. אוקיי, טווח תנועה, עלייה גבוהה, ירידה איטית, 10, לנשוף בעלייה, 9, 8, 7, 6, 5, צד הרגל הימנית. עכשיו אנחנו עם שתי ברכיים כפופות ועושים לסירוגין. החוצה עם ברך שמאל ולמעלה. אז כופפים ברך שמאל, מוציאים אותה שמאלה ושולחים אותה ישרה אחורה. ושוב, לפתוח החוצה, אחורה. יופי, שימו לב, רגל ימין שלכם מתחילה לתת עבודה. כופפים, פותחים, יורדים ומיישרים. יופי, עוד פעמיים, פותחים, סוגרים, מיישרים. עוד אחד. מצוין, ישרו. עכשיו שימו לב, אני רוצה את הרגל גבוהה, ועכשיו אתם עולים 10 קטנים. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, אחת. בואו נניח את הרגל השמאלית ופשוט נחליק אותה לאחור, ככה שהישבן הימני יוכל לשבת על המזרן. שימו לב שהברך השמאלית מסובבת לרצפה כרגע, קרסול ימין מתרחק קצת מהגוף כדי להגיע למתיחה של הישבן. לוקחים אוויר ונחים למטה. כל אחד והמתיחה שלו, אז
רק חשוב לי שתהיו ערניים ותבינו שהתרגיל זה בעצם למתוח את הישבן. אנחנו פשוט עושים טוויסט לכיוון המסך. הופה, חזור למרכז. רגל שמאל שלכם ישרה, רגל ימין כפופה קרוב לגוף, ואנחנו שולחים עכשיו את יד ימין מעל הראש ומנסים להגיע לקרסול שמאל. ככל שתמשכו את היד מתוך הגוף, תנו לזה כזה משיכה, ואז תרגישו את הגב התחתון, השרירים העמוקים של הגב נמתחים. אוקיי. בואו נפתח, נניח את המרפק הימני. עכשיו שימו לב, שוב אני מזכירה, מי שרוצה את זה קל יותר נשכב על צד ימין, רוצים את זה קשה, שימו את הכף יד בסדר ותישארו זקופים. יאללה, אנחנו עולים עם הרגל לקו המותן. שימו לב שאתם לא יורדים לאט לאט עם התרגיל. פלקס, שולחים את הרגל אחורה, לוקחים אוויר. פוינט, שולחים את הרגל קדימה, מוציאים אוויר. שאיפה אחורה, נשיפה קדימה. פלקס אחורה, פוינט קדימה. ציר תנועה אחד קבוע וגבוה. בואו נוציא את הראש מהכתפיים. שימו לב שזה לא קורה. הופה, להתארך. יופי. עד ארבע. שלוש. עוד שניים. עוד אחד. נשאר עם הרגל אחורה, תכפפו את הברך, תרימו אותה 10 פעמים. Go. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. בואו ניישר את הרגל קדימה ונמשיך לעלות. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. מרגישים את הטוסיק. עוד אחד. בואו ננסה לעלות עד למעלה ואז לקחת את הקרסול. אוקיי, לוקחים עקב לישבן, הברך לאחור. אם אתם רוצים להרגיש את המתיחה קצת יותר חזק, קבצו את הישבן השמאלי. אוקיי, שימו לב, נניח את כף הרגל מול הירך השמאלית. כל המבנה הזה קרוב אל הגוף שלכם כדי לאפשר מתיחה. נזדקף עם הגב, תוציאו את החזה החוצה ורק אז תתחילו לדחוף את הברך. רחוק מכם, מי שלא מרגיש כבר מתיחה בישבן, תקרבו אליכם את הרגליים ואז תתחילו לדחוף. אותה קדימה, מניחים את הראש מעליה, מניחים גם את יד שמאל, ועכשיו נתחיל לפתוח את יד שמאל עד שהיא תגיע ל-180 מעלות מיד ימין. הגענו לביטול, אפשר קצת להעצים אותו, אז בואו ננסה לקרב עוד טיפה את הברך הימנית, סליחה, את הברך השמאלית למרפק ימין, ומי שרוצה מיישר את הרגל השמאלית לכף יד ימין.
טוב, אוקיי. אנחנו נשכבים על הגב, עכשיו קחו את הזווית שמתאימה לכם. אני אחליף זווית בגלל המדונה. נשכבים על הגב. אוקיי, סיימנו עם כל מיני אקרובטיקות. חוזרים לרפרטואר הקלאסי של פילאטיס. הידיים בצדי הגוף, אנחנו עוברים ל-leg circle. אז שימו לב, מי שמרגיש אי נוחות עם הרגליים ישרות, תתחילו את התרגיל הבא עם רגליים כפופות. תכף תראו. אז אנחנו מיישרים רגל אחת למעלה. אם כבר עכשיו אתם מרגישים שזה לא נוח, תכפפו את הרגל השנייה וזה יעזור. אז אנחנו עם רגל ימין ישרה לתקרה, ומתחילים לצייר מעגל על התקרה. ושימו לב שהגוף לא מתנדנד ביחד עם הרגל. מעגל גדול, מוציאים אוויר בסיום הסיבוב. שימו לב מה קורה לכם בעורף, בינתיים, בכתפיים. אם הרגל משפיעה לכם על האזור הזה, כנראה שאנחנו צריכים לחזק את שרירי הליבה, וכנראה שבגלל זה הגעתם לשיעור שלי. אז בואו נתחיל לעבוד על זה. נסו להצמיד את הכתפיים למזרן, נסו להצמיד את הגב התחתון, להחזיק את הבטן שלא תזיז לכם את שאר הגוף. צד שני, 10 סיבובים, אותה רגל, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. מצוין, בואו נכפוף את הברך הימנית אליכם, אל הבטן, וסובבו קרסול לצד אחד, ואז לצד השני. סובבו את הירך הימנית בתוך מפרק הירך במעגלים. צד אחד, ואז לצד השני. כאן אנחנו יוצאים לסינגל לג סטרץ'. שימו את האצבעות, תחזיקו עם כפות הידיים בשוק הימנית, נרים ראש, כתפיים, שכמות, נסו לנתק את כל הגב העליון מהמזרן, רגל ימין כפופה, רגל שמאל עולה ישרה, ואנחנו מחליפים בין הרגליים, להחליף עכשיו שמאל ישרה, ימין, שמאל, כל פעם שאתם מחבקים רגל, להוציא אוויר. שימו לב שלאט לאט הראש רוצה ליפול אחורה, אבל אנחנו רוצים להמשיך להיות רק על הגב התחתון. לנשוף, לנשוף, סינגל לג סטרץ', 4, 3, 2, עוד אחד, חבקו שתי רגליים, שימו ראש. זאתים עם הקודקוד עכשיו על המזרן, בואו ניקח את המבט ימינה, ניקח שמאלה. מי שמרגיש את התרגיל הזה ממש חזק בשרירי העורף, שימו את הידיים מאחורי בסיס הראש, אבל אני ממליצה לכם לתרגל את זה קצת, כי השרירים האלה מתחזקים. ואז גם יש לנו יותר כוח להחזיק שם גבוה למעלה. אוקיי, אנחנו מיישרים את שתי הרגליים. או כופפים, תלוי מה עשיתם קודם, ידיים בצדי הגוף, הכתפיים שקטות, נחות על המזרן, תעשו מין כזה להרפות, להניח, לפרוס את הכתפיים, ואז רגל ימין, רגל שמאל שלכם עולה לתקרה. אנחנו מתחילים לסובב, לאבחן את המצב, שימו לב מה תנועת הרגל עושה לשאר הגוף, במיוחד לעמוד השדרה. יופי, האם אפשר להגדיל קצת את הסיבוב? שני, 10 סיבובים, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. מצוין, בואו נחבק את הברך אלינו, ברך שמאל אל הבטן, נסובב את הקרסול לצד אחד. Thank you.
את הבטן, רגל ימין עולה, ומחליפים בין הרגליים. כל הזמן המבט רוצה לעלות למעלה. להחליף ולנשוף. שמאל, ימין, שמאל, ימין. עוד ארבע לכל כיוון. שלוש, שתיים, עוד אחד. מצוין. חבקו אליכם את הרגליים, אבל שימו את הידיים מאחורי בסיס הראש. זאת אומרת, עכשיו הראש כבר נתמך על ידי הידיים, ואנחנו הולכים לעשות דאבל לג סטרץ' עם רגליים ישרות. תרימו ראש, כתפיים שחמות מהמזרן, מורידים את הרגליים ל-45 מעלות בפלקס, ועולים בפוינט. שמי שמרגיש אי נוחות בגב, תכפפו מעט את הרגליים ותעשו את התנועה קטן יותר, אבל אנחנו מנסים לעשות את זה עם רגליים ישרות, ולא חייבים לרדת נמוך, אפשר גם לעשות את זה ממש קטן. בואו נספור כאן עוד 4, ולעלות 3, 2, עוד 1. יופי, תשאירו את הרגליים למעלה, ראש למעלה, ואנחנו פותחים קצת את הרגליים ומצליבים. פותחים ומצליבים, קצת כמו בלרינה, הצלבה, הצלבה, קריסקוס, מצוין, סוג של קריסקוס. בואו נעשה את זה קצת יותר נמוך למטה. בעצם שילבנו את הדאבל לג סטרץ' עם הבלרינה. עולים, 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 יורדים, יורדים, יורדים. Go up and down. שימו לב שהראש כל הזמן מנותק מהמזרן, לא חייב להיות ממש גבוה, ותחזיקו למעלה. אנחנו יורדים עם הרגליים שמצטלבות ועולים. Up, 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 up and down, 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 down. עוד פעם אחת, למטה ולמעלה. כל הכבוד. בואו נחבק את הברכיים ושוב נביט קצת ימינה ושמאלה, אם בכל זאת תפסתם את הצוואר בטעות. נגלגל את הגב התחתון במעגלים על המזרן לצד אחד ולצד השני. תעשו קצת עיסוי לגב. טוב, אנחנו מניחים את כפות הרגליים על המזרן, ניתן רגע מנוחה לבטן, נחזור אליה תכף. כפות הידיים בצידי הגוף. שוב, הכתפיים נמסות למזרן, אל תחזיקו את זה פה חזק, שחררו. ויותר נעים ככה. טוב, אז כפות הרגליים על המזרן, אנחנו לוקחים אוויר, ובהוצאת אוויר מתחילים להצמיד את המותנית למזרן. עד שתרגישו את כל חוליות הגב התחתון נצמדות. בואו נשחרר את זה, אז הגב התחתון מעט מתרחק ונצמד. שאיפה. חוליה מתנתקת בתורה, עד שאנחנו יכולים ללחוץ את האגנים למעלה, שאיפה למעלה ובהוצאת אוויר נפרוס את החוליות זו אחרי זו. גם כאן תשלטו בתנועה, תרגישו איך המגע של הגב לאט לאט על המזרן. שאיפה לנטרל את המנח בגב, נשיפה להצמיד חוליות גב תחתון ולהתחיל לקלף. עולים עד הסוף למעלה, לוחצים ישבנים, אם בא לכם אפשר גם לסגור סוגרים ולהוריד חוליה אחרי חוליה. שאיפה, הקשתה של הגב, נשיפה, הצמדה והתקלפות, חוליה אחרי חוליה, גם אפשר לסגור סוגרים פה. שאיפה, אנחנו עולים למעלה קצת יותר גבוה בהוצאת אוויר, אפשר לסגור סוגרים ולהניח חוליה אחרי חוליה. שאיפה לשחרר, לנטרל, להוציא אוויר, לאסוף קרקעית הגן ולעלות. שאיפה למעלה, נשיפה פעם אחרונה לסגור סוגרים ולהניח חוליה אחרי חוליה.
עצרו את שתי הרגליים, תפתחו את הידיים בצדי האוזניים. ניקח שאיפה ובהוצאת אוויר אנחנו עולים לרול אפ. מי שיודע שהתרגיל הזה לא בא לו טוב, פשוט ותרו על זה ותתיישבו דרך הצד. אז הידיים עולות, מבט קדימה, התקרפות איטית מהמזרן, גם כאן חוליה אחרי חוליה, שאיפה, ידיים עולות בצדי האוזניים, נשיפה, יורדים לספיין סטרץ', הידיים קדימה, הראש ביניהן, ומי שלא מצליח ליישר פה את הרגליים, לא נורא, תכפפו, בעיקר שתעשו את הכפיפה בגב. ניקח שאיפה ובהוצאת אוויר נפרוס את הגב בחזרה למזרן. חוליה, חוליה, ספרו את החוליות בדרך למזרן, לשלוט בנחיתה, שולחים את הידיים בצדי האוזניים ואז שוב נותנים להם להוביל את התנועה, מבט קדימה, מקלפים. שאיפה, מעריכים בצדי האוזניים, נשיפה, שומעים למתיחה, נשארים פה רק לרגע עם הספיין סטרץ'. גם מי שכן מיישר את הרגליים, נסו להצמיד את אחורי הברך למזרן, יש הבדל קטן קטן, שניתן לכם אקסטרה מתיחה. שאיפה, יורדים בהוצאת אוויר שוב, נותנים לראש לנחות בעדינות, הידיים מובילות, עולים לנשוף, מעריכים את הגב, ועכשיו נשקע בספיין סטרץ' קצת יותר ארוך. נסו להרגיש את השרירים האחוריים, גם של הרגליים אבל גם של הגב. שחררו את הכתפיים מהאוזניים, לא אכפת לי לאן כפות הידיים מגיעות. סנטר מתקרב לחזה. אז אנחנו נשלח עכשיו את הברך הימנית שוב אל הבטן, אבל ניישר אותה. אם צריך, תכפפו את הרגל השנייה, נחזיק וניישר. אם אתם לא מצליחים להגיע או קצת קשה לכם להימתח ככה, קחו איזה מגבת, מגבת מטבח אפילו, תחזיקו בעזרתה את כף הרגל. יופי, בואו נשאר גם כאן 5 מחזורי נשימה. קחו אוויר, לא צייר, אפשר לסובב קרסון אם זה נעים. 4 3 2 1, מעמיקים את המתיחה. אנחנו עוברים מכאן לסיזרס, שבסופו אנחנו נתפוס את הרגל השנייה ונמתח אותה. אז בואו נרים את הראש, הכתפיים והשכמות, רגל שמאל עולה גם היא מהמזרן, ושני פולסים עם הרגל לכיוון הגוף, מחליפים, משיכה, משיכה והחלפה, למשוך, למשוך, להחליף. אני יודעת שאתם מרגישים שיותר קל למשוך את רגל ימין, זה בסדר, תכף נאזן, למשוך, למשוך. בעורף, שימו ידיים מאחורי הראש, יופי, עוד פעמיים כל כיוון, יופי, אנחנו נעצור עם הרגל השמאלית בים, נניח את הראש, אם צריך מבט ימין או שמאלה, נתחיל להתרגל למתיחה של הרגל השמאלית, סובבו את הקרסול אם צריך. בואו נשאר כאן עם רגל ישרה כמה שניתן, כמובן 5 מחזורי נשימה. 5 4 3 2,
שתי הברכיים אל הבטן, מסובב אותם בכיוונים שונים מהגדים. צד אחד ואז צד שני. פה ניישר את שתי הרגליים, או פשוט תניחו את הגוף איך שבא לכם. נתחיל אפילו על הספה. ידיים בצדדים, או נניח אותן על הבטן. אנחנו לוקחים כאן 10 מחזורי נשימה ארוכים להרגיע את הגוף. ניקח שאיפה דרך האף, נמלא את בית החזה, נמלא את הבטן, נוציא אוויר דרך הפה. לבנות את הגב מחדש, חוליה אחרי חוליה. לוקחים את הזמן בדרך למעלה והראש עולה אחרון. פותחים את הידיים. בואו נביא את הידיים אל הלב.